אחיי, לא תדעו, שר בגדול נפל היום בישראל. להגיד על הרב דרוקמן, הרב חיים דרוקמן, שהוא היה בכיר תלמידיו של מורנו ורבנו הרב צבי יהודה, ממש ממשיכו וממשיך דרכם של מרנן ורבנן ראש הישיבה רב אברום והרב מרדכי אליהו, וכבר כל זמן שהרב צבי יהודה היה קיים, הרב צבי יהודה היה מוביל את כל העניינים הכלליים, הציבוריים, שהישיבה הובילה והנהיגה בעם ישראל. כשרב אברום, זכר צדיק, תודה רבה, שרב אברום זכר צדיק לברכה נתמנה להיות ראש הישיבה, אז הוא היה המוביל. כמו שאני מכיר את רב אברום, אני חושב שסתם זה ביוזמתו, הוא לא רצה להיות מוביל לבדו, כאילו חתום לבדו, אז הוא היה תמיד ביחד עם הרב ישראלי ועם הרב מרדכי אליהו. היו חותמים על כל הקרוזים שיצאו מטעם הישיבה, מטעם גדולי רבותינו. תמיד היו חותמים תמיד שלושה. אני מעריך שרב אברום ככה הנהיג, שיהיו חתומים שלושה: רב אברום, הרב ישראלי, מרדכי אליהו. אני לא זוכר את סדר השנים, מתי הרב ישראל הסתלק, מתי זה, אז היו זמנים שהיה רב אברום, הרב נריה והרב מרדכי אליהו, הם היו שלושתם. אחר כך כשנסתלק הרב נריה, אז הם הוסיפו את הרב דרוקמן. זה היה הרב דרוקמן כאילו צעיר בהרבה שנים. יותר מ-20 שנה צעיר מרב אברום, גם הרב אליהו פחות, אבל כאן. בכל אופן הם צרפו את הרב דרוקמן והיה ברור שיש בזה אמירה על מקומו. מקומו של הרב דרוקמן בהנהגת הציבור. כבר לפני כן, עוד בחיי הרב צבי יהודה, אז על דעת הרב צבי יהודה, כמובן בשליחות של מורנו ורבנו הרב צבי יהודה, אז הרב חיים דרוקמן נבחר, מונה, לעמוד בראש המפד"ל, עמד בראש המפד"ל בבחירות לכנסת, לא יודע משהו, איזה מספר בחירות, ואז באמת המפד"ל הצליחה מאוד, קיבלה אז 12 מנדטים,
בלי הטיפשות של... הטיפשות דהידנה, שהולכים ביחד, מקבלים 14 ואז מתחלקים. שתיקה לפה, שתיקה לפה, שתיקה לשם. שתיקה, אתם יודעים מה זה שתיקה לזה? זה ככה הרצי יודע הכל, זה שתיקה. חתיכה פה, חתיכה פה, חתיכה שם. פלגים כמו טיפשים. מה יש להתפלג, מה יש לעשות פילוגים, קוראים לכם ביחד. טוב, לא יודע במי זה תלוי ולמה זה תלוי. איך סמוטריץ' אמר בהלוויה, כמה חיבוקים קיבלתי, כמה לחיצות ידיים חמות, וכמה נזיפות שקיבלתי בשנה וחצי האחרונות, הוא אומר. הרבה הרבה נזיפות. טוב, אני לא יודע על מה, בדיוק מה היה, הוא לא פרט, אבל יכול להיות שגם על זה. אז הרב דרוקמן עמד בראש, אבל אז המפד"ל דרשה את תיק החינוך. דרשו את תיק החינוך. וכנראה שזה גם כן על פי הכוונה של הרב צבי יהודה, שתיק החינוך זו האחריות העיקרית שלנו. היום. אבל אז תיק החינוך, ואז המפד"ל הודיע שזבולון המר הוא יהיה שר החינוך. מה שמינו את הרב דרוקמן ברשימה הראשון, זה היה לצורך הבחירות, זה לא אומר כלום. תפקיד השר הבכיר קבל הרב דרוקמן ולא הרב זבולון המר ולא... אז הרב צבי יהודה יצא בשצף קצף. ואחת היציאות הפומביות החריפות ביותר של הרב צבי יהודה, כדי כך שהוא הסכים להתראיין לטלוויזיה, יש לי אפילו פה סרטון קצר שמישהו חבר שלח לי את זה. מראיינים את הרב צבי יהודה, רואים בתמונה את הרב צבי יהודה בחדר שלו אצלו בבית. היה מראיין, אז כמו שאז הם נראים, עם שיער גדול, גדל. מגיע לרב צבי יהודה. כבודו יצא היום בגילוי דעת חריף נגד המפד"ל. מדוע? שמעתם את השאלה? כבודו יצא היום בגילוי דעת חריף נגד המפד"ל. יכול להיות שיש לי את זה, אני לא יודע, לא... היה זמן לחפש, להתחיל לחפש, אולי זה נמצא גם בהלכות ציבור. כבודו יצא היום בגילוי דעת חריף נגד המפד"ל. מדוע? הרב צבי יהודה עונה לו, מדוע? חייך. הוא אומר לו, מדוע? משום שאני איש אמת וצדק. אז הוא אומר, אתם שומעים או ש... אני איש אמת וצדק. הוא אומר ש... מפני שרב חיים דרוקמן זה טבעי וצודק ונכון וכבוד למדינת ישראל שהוא יהיה שר החינוך, ומישהו אחר זה לא טבעי. והוא אומר, ואני אמרתי, זה שקר, זה פוליטיקה קטנונית וזולה, ולא, נגד לזה. אני אמרתי, זה שקר, זה פוליטיקה קטנונית של פוליטיקה קטנונית. גם הרב דרוקמן וגם זבולון המר
שניהם היו תלמידיך. מה פסול מצאת בזבולון המר? אתם שומעים? שומעים את זה? אתם שומעים? כן? הוא שואל אותו, כן? שואל אותו, שניהם תלמידיך? גם הרב דרוקמן, גם זבולון, זה לא בדיוק נכון, זבולון המר לא היה תלמיד פה בישיבה, אבל הוא היה קשור צעירי המפד"ל לפני כן. אז הוא אומר לו, שניהם תלמידיך, אז מה פסול מצאת בזבולון המר מלהיות... הרב ציודה עונה לו, אומר לו, נכון. הרב דרוקמן הוא אדם גדול, נכון, הרב דרוקמן הוא אדם גדול, וזבולון המר הוא ידיד וחבר, הוא עסקן ציבורי, יכול להיות שהוא עסקן ציבורי חשוב, אבל יכול להיות, כאילו, טוב שהוא אמר יכול להיות, כי אחר כך היו ביזיונות גדולים עם זה. בכל אופן, בסדר, הוא היה אז זבולון המר. אני זוכר אז ששאלו אותי אנשים כאלה ששייכים למזרחי, למפד"ל, שאלו אותי מה הוא רוצה הרב צבי יהודה, הציבור כאילו לא הבין אותו. והרב צבי יהודה אמר, הרב דרוקמן אדם גדול, הרב דרוקמן זה, אם הוא יהיה שר החינוך של מדינת ישראל, זה כבוד למדינת ישראל שהרב דרוקמן יהיה שר החינוך. זה באמת להגיד שזכה הרב דרוקמן, זכה כל ימיו לקדש שם שמיים, זכה כל ימיו לקדש שם שמיים, לקדש שם השם, ובמיטתו זכה להמשיך ועוד יותר בהלווייתו. קידוש השם גדול מאוד, לפי דעתי, שנשיא המדינה הספיד אותו בכבוד גדול, מאוד, אני חושב שהוא הספיד אותו ממש הספד, אולי הספד הכי חשוב שהיה שם, זה היה של נשיא המדינה וראש הממשלה המיועד והשר המיועד, גם גדולי הרבנים, הרב זלמן, הרב יעקב אריאל, הרב עמר, לפני כן הרב הראשי, הרב לאו. ממש, וכבוד עשו לו במותו, ממש אני חושב שזה היה הלוויה מאוד מאוד מכובדת, וקידוש השם, אני לא יודע אם הטלוויזיה הישראלית הרשתה לעצמה להראות את זה, זה אני לא יודע, הראו חלקים, יפה, אז טוב, אז עוד יותר זה... אני בדרך, כשנסענו, אז הקראתי לכמה אנשים שהיו לידי, הרי הרב דרוקמן, הוא יזם את הוצאת אורות התשובה. יצא אורות התשובה בפעם הראשונה, יצא בערב ראש שנת תרפ"ה בחיי הרב זצ"ל. אז הרב צבי יהודה הוציא את אורות התשובה מערב ראש שנת תרפ"ה. אחר כך, אחרי פטירתו של הרב זצ"ל, מיד אחרי פטירתו, בערב ראש השנה של תפרש צדיק וב, הרב נפטר בג' אלול, תפרש צדיקי,
איך הרב צבודה הספיק להוציא מחדש את אורות התשובה. אחר כך הייתה מהדורה שלישית של בני עקיבא. בני עקיבא החליטו להוציא את אורות התשובה, וזה היה בעיקר ביוזמה של הרב נריה. והרב נריה כתב, זה משום מה לא כתובה השנה. אני חושב שאני בזה תלמיד של הרב צבי יהודה, מאוד מרגיז אותי שאנשים כותבים דברים בלי תאריך. אתה כותב משהו, תכתוב תאריך, שנדע מתי זה נכתב, יש בזה נפקא מינה. הרב צבי יהודה על כל מכתב שהוא תמיד כותב תאריך עברי כמובן. אבל פה על זה, מהדורה שלישית, הם לא כתבו תאריך. אז אני לא יודע איזה שנה זה. כפר הרואה, משה צבי נריה. הוא כותב תאריך. מהדורה רביעית הוציא הרב דרוקמן. ואז הוא שכלל את אורות התשובה, הוסיף פרקים לאורות התשובה, הגדיל את הנפח של אורות התשובה. אורות התשובה היה מצומצם, אז הוסיפו די הרבה פרקים נוספים, כאילו סעיפים נוספים שהרב צבי יהודה בחר, הרב צבי יהודה בחר מתוך זה, והרב צבי יהודה כותב להם הקדמה. הוא מתחיל ככה: ברוך ומבורך שם השם, חונן הדעת, הרוצה בתשובה וגואל ישראל, כי לשנת האחת ושלושים להסתלקותו של האמור הרב זצ"ל לגנזי המרומים, מוצאת בזה ההוצאה הרביעית של הספר הקדוש לזכות הרבים וקידוש השם, עם שש הוספות פנימיות אלה מתוך כתב קודשו המקורי, מסומנים, פסקאות מסומנות שנוקטו מתוך מאמרי קודשו, ועוד חמש תוספות תשובה בסוף הספר שנוקטו ממאמרי קודשו. זו פתיחה מעניינת, לא רגיל אצל הרב צבודה ככה, כאילו חונן הדעת, הרוצה בתשובה וגואל ישראל. זה יצא בית אלול תשכ"ו, זה חצי שנה לפני מלחמת ששת הימים. אייר תשכ"ז, בגימל אלול, הרב צבי יהודה כותב את זה בבית אלול, זה לא יצא עוד, זה יצא בטח קצת אחרי כן, אבל הרב צבי יהודה כותב את ההקדמה בבית אלול, ובגימל אלול, אני לא ראיתי את זה כתוב, שמעתי ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהכל נאמר לו בגימל אלול תשכ"ו. הרב צבי יהודה דיבר על 31 שנה להסתלקות הרב זצ"ל, ויש סיכום דברים של זה שכתב הרב ישראל מלכיאל, אמרו לי את זה בעל פה, אני לא ראיתי את זה כתוב עדיין, לא זכיתי. בכל אופן הרב צבי יהודה שם מדבר על זה שעכשיו כשהרב זצ"ל השלים 31 שנים של עלייה במעלות הקודש של גנזי מרומים, כל שנה ושנה הצדיקים עולים, ילכו מחיל אל חיל, צדיקים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, ואחרי שהרב השלים, כך אמרו לי שהוא דיבר שם,
אחרי שהרב השלים 31 שנים, יש בכוחו כעת לגבור על 31 מלכים שכבשו את ארץ ישראל וצריכים לכבוש את ארץ ישראל וכו' וכו', רומז ממש לדברים של מלחמת ששת הימים. אחר כך היה הדברים של הרב צבי יהודה ביום העצמאות, איפה חברון שלנו, איפה שכם שלנו, איפה יריחו, ירושלים, וכל רגב ורגב של אדמה מארץ ישראל, ואנחנו שוכחים את זה. אז הוא מזכיר פה למד א' שנים, ואז הוא כותב ככה, ויעמוד על הברכה המיוחדת, המכופלת והמשולשת, ממקור אמירתה בתורה, חביבי הנעלה. תחשבו, בן כמה היה הרב דרוקמן, ותפשין חבב, הם אומרים, תפשין חבב, היה לפני כמעט 60 שנה, 57 שנים. 57 שנים, אז הרב דרוקמן היה בן 33. והרב ולדמן, שהוא מזכיר אותו, היה עוד יותר צעיר, היה בן 28 אולי. אז הוא מזכיר, באמת, העיקר זה הרב דרוקמן פה. חביבי הנעלה והדגול בתורה ויראת השם טהורה, נעלה ודגול בתורה ויראת השם טהורה, וחמודות מידותיהן ועוצם פועליהן להרבצתן והדרכתן של התורה והיראה והמידות. הרב רבי חיים דרוקמן שליטה, ראש ישיבת אור עציון אשר באזור שפיר. הרב דרוקמן היה ראש ישיבה 60 שנה. זה דבר אחד במינו, ראש ישיבה. ועל ידו חביבי אשר כמו רב אליעזר ולדמן שליטה, אשר איתו שם בעבודת הקודש. שניהם היו ביחד, הרב ולדמן היה רם שם, הרב דרוקמן היה ראש הישיבה. יכול להיות שהם הקימו את הישיבה ביחד, אני לא יודע בדיוק איך, מה בדיוק היה שם. על הסיוע המרובה שיש בו ממש בשכלול הסידור, ההגעה וההערות, הרבה מההערות באורות התשובה זה הערות שהם כתבו, הרב דרוקמן והרב אלמן, לא כל ההערות זה הרב צבי יהודה. ועל כל הזירוז והמעשה הגדול הזה של ההדפסה הזאת וביצועה מראשיתה ועד אחיתה, ברוך השם. ולכל את הספר, ולכל ההוגים והעוסקים בספר הקדוש הזה, הברכה הגדולה והקדושה לכל הופעת נועם השם אורו וישעו בהתחדשות ימינו, כמי שרוצה ברכה עם הדורות התשובה. אחר כך, באלול תפשין למד, יצאה מהדורה נוספת. ואז היה חידוש, זה יצא גם במהדורת כיס. מהדורת כיס, ואני אישית, זה היה לי בכיס, זו אותה תקופה הייתי בצבא, אז זה היה לי מונח בכיס, תחבושת אישית, לפי ההוראות, ואורות התשובה, תחבושת נשמתית. כשהייתי יכול ללמוד, אז הייתי לומד, פותח אורות התשובה, קורא סעיף. היו ימים שלא יכולתי ללמוד, אז הייתי רק פותח ומסתכל על התמונה של הרב זצ"ל. רק לראות את הפנים של הרב זצ"ל, זהו, זה כבר מחיה את הנפש, את הרוח, את הנשמה ביחד. מעניין, ואז שוב הרב צבי יהודה חוזר, כמו שפתח פה, קצת בשינוי, במפלאות הברכה העליונה
שכונן דעתנו, רוצה תשובתנו, צור חיינו, מגן ישענו וגואלנו, השתבח שמו. זה שלוש שנים אחרי מלחמת ששת הימים, תשל"ם. מופיעה בזה עם חתימת התחדשות חזקתנו המשולשת בנחלת אבותינו הקדושה ומרום משגבה. כן. חזקתנו המשולשת הוא שלוש שנים מאז הכיבוש של חלקי ארץ ישראל הנוספים, בסדר הנחיית החסד האלוקית והעלאת הנהלתה אל תוקף לבבותינו נווה קודשנו. הרב צבי יהודה היה אומר תמיד בשירת הים שני פסוקים מיוחדים: נחית בחסדך עם זו גאלת, נעלת בעוזך אל נווה קודשך. נחית בחסדך עם זו גאלת, זה יום העצמאות. נהלת בעוזך אל נווה קודשך, זה יום ירושלים שזכינו לכבוש את הר הבית. נהלת בעוזך אל נווה קודשך, לא כמו שאמרו איזה, לא רוצה לכנות אותם, כבר הם לא, חלק מהם לא נמצאים בעולם, ואמרו, אתם יודעים מהישיבה הידועה משם, הם אמרו נוסח כזה ש מדינת ישראל, כן, אנחנו מאוד מדינת ישראל, אבל הר הבית, הר הבית כמו סאטמר ביחס עם מדינת ישראל, כך ההתייחסות שלנו להר הבית, ההתייחסות שלנו להר הבית, כמו סאטמר טמטום. ולהגיד את זה כתלמידים של הרב צבי יהודה, איפה נשמע דבר כזה? הרב צבי יהודה כמה דיבר על הכיבוש של הר הבית, כיבוש הר הבית, זה סאטמר? סאטמר מדברים על כיבוש? מה זה? לא יודע מאיפה זה בא להם, אנשים ככה זה ב... לכן אומר הרב דרוקמן, גדול תלמידיו של הרב צבי יהודה, שהמשיך את הדרך, המשיך את המסלול. אז איך הרב צבי יהודה כותב? בסדר הנחיית החסד האלוקית והעלאת הנהלתה, נהלת בעוזך, העלאה של ההנהלה אל תוקף לבבותינו ונווה קודשו, מתוך השלמת תפארת העשרים של כוננות זו מדינתנו הקדושה. סגנון מיוחד של הרב צבי יהודה, זה לא פשוט, זה סגנון שלו, זה סגנון, זה שייך לנשמה, הנשמה, הרב צבי יהודה, נשמה מופלאה שמוכנה מששת ימי בראשית להנהגת עם ישראל בדור של גאולה. הנה מופיעה ההערה המחומשת הזאת של התשובה. למה ההערה מחומשת? מהדורה חמישית. שקדמה לעולם ולעולמנו, תשובה קדמה לעולם ולעולמנו, כדוגמת חמשת האור שבמעשה בראשית. כמו שמעשה בראשית יש חמש פעמים אור, כך פה הרב צבי יהודה משווה מהדורה חמישית, מסתכלות תורה שלמה. גם פה היא משוכללת בריבוי תוספות שבחוכמת הקודש וכו' וכו'. ואז ושוב בכפלי כפליים, אני לא יודע מה, בפעם הקודמת הוא כתב ויעמוד על הברכה המיוחדת המכופלת והמשולשת. הברכה המשולשת זה ברכת כהנים, זה נקראת ברכה משולשת, שיש בה שלושה פסוקים. מכופלת, כפולה. עכשיו
בכפלי כפליים. מעניין. ושוב בכפלי כפליים עומדים על הברכה ומתברכים בזה בפתח היערה המחומשת, היי זוגה דרבנן. פה כבר הרב ולדמן מתרומם בכמה מדרגות ומניעים ביחד. זה מאוד מעניין, הקשר, קשר מיוחד שביניהם, חברותה, מאחל לכולכם דבר כזה, חברותה מעל 50 שנה או 50 שנה או מעל 50 שנה, חברותה, הם לא עזבו אחד את השני, מאז הישיבה ואחר כך לא עבר עליהם כמעט, אולי לא עבר שבוע בלי שהם למדו ביחד. גם בקורונה, אני הבנתי שהרב ולדמן אמר לרב דרוקמן, נלמד בזום או משהו כזה. לא, הרב דרוקמן לא מסכים. אני בא אליך לקריית ארבע. הרב דרוקמן מבוגר יותר. חמש, שש שנים, מה, מבוגר יותר. הרב דרוקמן היה ראש הישיבה לפניו, אחרי זה הרב ולדמן עבר לקריית ארבע, הקים גם הוא ישיבה. לא, אני בא אליך. וככה כל השנים. הרב דרוקמן בא אל הרב ולדמן, והם יושבים ולומדים ביחד כמה שעות אורות הקודש. כל שבוע, כל יהיה מה. זה פלא פלאים, זה קשר מיוחד, זה... ו... איך הרב דרוקמן ביקה מרות את הסתלקותו של הרב ולדמן ואמר, נותרתי לבדי, כל הזמן היינו ביחד. עכשיו, באמת, אמרנו, איך הוא יחזיק? וזה מעניין, שניהם בחודש טבת, שניהם נסתלקו בחודש טבת, חודש יש בו כזה ביטוי של חושך, חודש טבת, לא, תרגום בחטא בטבת, תרגמו את התורה ליוונית, והיה קשה אותו היום כיום שנעשה בו העגל. ובטט טבת, הסתלקות עזרא, עזרא הסופר, הוא עזרא עלה מבבל, שקול עזרא כמשה רבנו, הסתלק עזרא ועשרה בטבת, וגם שניהם, הרב ולדמן בטטוו טבת, ומיד שנה אחרי זה הרב דרוקמן לבית בטבת. וכאן שוב בכפלי כפליים עומדים על הברכה ומתברכים בזה בפתח העיירה המחומשת, היי זוגה דרבנן, יקירנו חמודנו מרוממי התורה ודעת יראת השם. שם הרב ציודה לא אמר עליהם, הם הרב דרוקמן הנעלה והדגול בתורה ויראת השם חמודות מזה ועוצם פועליהן להרבצתם והדרכתן, אבל כאן חמודנו שכל עניינם מרוממי התורה ודעת יראת השם. הרב ציודה אומר על הרב זצ"ל, ששאלו את אבא של הרב זצ"ל, הרב קוק היה מאוד בולט בתור ילד, אז שאלו אותו מה טיבו של הילד הזה שהרב קוק, הרב אברהם יצחק הכהן קוק. אז האבא שלו, הרב שלמה זלמן, אמר עליו, יש בו דעת יראת השם, לא סתם יראת השם, דעת יראת השם, כלומר העמקה, ההבנה באמונה ויראת השם. יראת השם זה אמונה, כמו שהרב צודה מסביר בתחילת מסילת ישרים. אז הוא אומר עליהם, שניהם ביחד, חמודנו, יקירנו חמודנו, מרוממי התורה
ודעת יראת השם ומזכי הרבים הגדולים, הרב רב חיים דרוקמן והרב רב אליעזר ולדמן, בשקידתם העצומה בעבודת הקודש לשכלול הופעת האורות המחומשת הזאת. מעניין שאמר לי חתני הרב חיים בן שושה, שהוא היה קשור מאוד לרב מרדכי אליהו, היה מאוד מאוד קשור אליו, ממש צמוד אליו, אפשר להגיד, חלק מהשנים. אז אמר לי שהוא שמע מפיו שהרב מרדכי אליהו אמר על הרב דרוקמן, אמר עליו, גדול מרביצי התורה בדורנו. התפלאתי קצת על הביטוי הזה. אליהו אמר, אתה יודע מה שהוא אומר, אבל אני לא... בסדר, הרב דרוקמן היה ראש ישיבה והקים כמה מוסדות ולימד תורה בהם, אבל מה זה נקרא? בסדר, יש הרבה מאוד ראשי ישיבות גם בציבור שלנו, גם בציבורים אחרים, להגיד עליו גדול מרביצי התורה בדורים. אבא הספדים, הספידה הבת של הרב דרוקמן. לא יודע אם זה... הרב אליהו בוודאי לא היה מאשר לרב דרוקמן את זה. אבל בכל אופן, היא אמרה שם דבר שאחרים לא אמרו, באמת, רק היא יודעת. היא אמרה שאבא היה עובד קשה מאוד, ונוסע בכל חלקי ארץ ישראל. מי, נדמה לי שהיא אמרה קריית שמונה בצפון, ועד אילת בדרום, יום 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 בנסיעות ובשיעורים בכל הארץ כולה. היה מצופה, אני אומר מה שהיא אמרה, היה מצופה מאדם כזה שבשבת קצת ינוח, שן קצת, יושב קצת, ירגע קצת בבית. היא אומרת, כל שבת הוא היה נותן 8 שיעורים. זה, לא שמעתי עוד. 4 שיעורים, 5 שיעורים, שמעתי כבר כמה. לא, שלא, לפעמים באופן מיוחד, אבל כל שבת 8 שיעורים. אז לא סתם הרב מרדכי אליהו אמר עליו, גדול מרביצי התורה. היה קשר מיוחד ביניהם, אני לא יודע איך, נדמה לי שכן שאלתי פעם, אבל אני לא זוכר מה ענו על זה, אולי עם דר ולדמן, אבל לא זוכר אם קיבלתי תשובה, אבל מה? הם, הרב ולדמן והרב דרוקמן, נראה לי שהם יצרו את הקשר של הציבור שלנו, ציבור הכיפות הסרוגות נקרא לזה, עם הרב מרדכי אליהו. הרב מרדכי אליהו היה פורת יוסף, קשור לבבא סאלי. אני לא יודע איך הם הגיעו אליו, והם יצרו את הקשר איתו, ואני חושב שהם גם הביאו אותו אל הרב צבי יהודה, ואני חושב שהם אלה שגרמו לכך שהוא נהיה ראשון לציון גם, הרב מרדכי אליהו. אז אמר לי חתני חיימי, והוא בזמנו, הרב אליהו היה נוסע כל פעם לנתיבות, אני מדבר בשנים היותר מאוחרות, כשהוא היה רב חיים בן שושן היה שם, אז כאילו אחרי שהבבא סאלי נפטר כבר, אז כל שנה בדלת שבט, יום הזיכרון של הבבא סאלי, הרב אליהו היה נוסע לנתיבות ונותן שם שיעור גדול, מדבר שם. אז הוא אמר, והם, הוא עם חברים שלו,
אז הרב אליהו היה לו נהג רוני, שהשם שלח לו רפואה שלמה, אני לא יודע, היה חולה מאוד, לא יודע מה איתו. רוני, מה? רוני היה הנהג שלו, הוא היה כזה קצת, לפני כן הוא היה הנהג של רב אברום, אחר כך הוא נהיה נהג של זה, יש לו זכות מיוחדת, נהיה נהג של הרב אליהו, והיה לו מכונית משובחת, והוא קצת שובב כזה. היה סיפור, אני לא יודע מה, טוב, פרשו עכשיו. אז הוא היה טס, והם היו מתארגנים עם איזה כמה רכבים, ואיך שהרב אליהו יוצא לדרך, הם היו רודפים אחריו, טסים, טסים, משוגעים פה. אתה רוצה להגיד משהו? ככה, אז בקיצור, אמר הרבה פעמים, רוני אמר לו, היום מגיעים לאזור מרכז שפירא, הרב אומר לו, כנס למרכז שפירא, נכנס לרב דרוקמן, נגיד לו שלום. הוא בדרך בטיסה לשם, תמיד הזמן דחוק והכל מתוכנן. היה מקפיד להיכנס לרב דרוקמן, להגיד לו שלום, להמשיך. ולעידך גיסה, הוא אמר לי, חתני, שכל פעם שהרב אליהו, מאיפה הוא יודע? כי כנראה גם הוא היה שם, אני לא יודע, אני לא רוצה לדבר, אני חס עליי שאני אומר. אבל כל פעם שהרב אליהו היה נוסע לחול, הרב דרוקמן היה נוסע עם כל העיסוקים שלו, עם כל מה שיש על הראש שלו, במרכז שיבות בני עקיבא, כתב היום כתבה, אחד מנכ״ל הכספים של כל ישיבות בני עקיבא. הוא אומר, כמה ישיבות בענייני כספים היינו יושבים ביחד, והרב דרוקמן נכנס לעובי הקורה, והמון המון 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 דברים. כל פעם שהרב אליהו נוסע לחול, כשהיה חוזר, הרב דרוקמן נוסע לשדה התעופה בלוד ומחכה לקבל את פניו של הרב אליהו. זה לימוד. הרב דרוקמן מאוד מאוד ידע מה זה כבוד תורה. מאוד. ולא, קודם כל כלפי הרב צבי יהודה, כלפי רב אברום, כלפי הרב נריה, והרב ישראלי, והרב מרדכי אליהו, כלפי רב שלמה זלמן נוירבך, ועוד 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 ועוד. מאוד מאוד היה חדור אצלו העניין הזה של כבוד תורה. אני פעם לימדתי באתרת כהנים, הייתי שם רם, שם באתרת כהנים הייתי גם רם לגמרא, וגם והיה לי קשה מאוד. היה לי קשה מאוד גם להכין שיעורים בגמרא וגם למד אמונה, גם שיעורי אמונה. מאוד היה לי קשה, והיה לי מאוד ביקורת על עצמי שאין לי מספיק קשר עם הבחורים. לא מספיק ליצור קשר עם הבחורים, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. אז נודע לי שהרב דרוקמן נמצא בשבת פה בירושלים, אז הלכתי אליו לפגוש אותו, ובאתי וקיבל אותי בשמחה מאוד, ואמרתי לו שאני רוצה להתייעץ איתו על זה. הוא אמר, התחיל לשאול אותי, אני לא זוכר כבר בדיוק, אבל התחיל לשאול אותי מה אני עושה, מה אני מלמד, ומה עם הבחורים. ואז הוא אומר לי, אז מה אתה רוצה, רב אבי, מה אתה רוצה? אתה יש לך קשר מצוין אל הבחורים, אתה נפלא, אתה תחיל להמטיר עליי דברים. כן, יצאתי משם אריה, כאילו באתי שפוף, ויצאתי באמת, הוא חיזק אותי, אני זוכר זה כבר 40 שנה מאז. חיזק אותי מאוד מאוד מאוד, וככה
ככה הייתה דרכו, וזהו, הוא היה המשך של הרב צבי יהודה. הוא היה ממש הממשיך, הממשיך. הממשיך של הרב צבי יהודה. היה הרב דרוקמן, וכל ההנהגות שלו, כמה אנשים הוא חיזק, כמה... אני מכיר אישה, כלומר את בעלה, תלמיד חכם חשוב מאוד מאוד, שהוא קצת קרוב משפחה של הרב דרוקמן, ואשתו חזרה בתשובה על ידי הרב דרוקמן. הרב דרוקמן היה נוסע, נותן שיעורים בכל מיני קיבוצים, היא מאחד הקיבוצים בצפון. כבר היום היא כבר סבתא, אולי סבתא רבא, לא יודע, יש לה מלא נכדים, וחתנים תלמידי חכמים גם, לפחות חתן אחד, אני יודע, תלמיד חכם חשוב, והיא הייתה מקיבוץ חילוני לגמרי, חילוני לגמרי לגמרי. ועל ידי הרב דרוקמן חזרה בתשובה, ולא היחידה. אני חושב שיש כאלה, אני לא יודע להגיד אם גם מאות, יכול להיות שמאות, אבל עשרות בוודאי, שחזרו בתשובה על ידו, שהוא נתן שיעורים, והוא קרא, ומה זה חזרו בתשובה? זה אחר כך כל השבתות אוכלים אצלו, וכל החגים, וכל ליל סדר, אוכלים אצלו ונמצאים אצלו. זה פלא פלאים מיוחד מיוחד במינו. כשהוצאתי את ספר אור הכוזרי, אז זמן קצר אחרי שהוא יצא ממש זה, אז אני חושב שיש לו נכד בישיבת בית אל, יש גם נכד פה בישיבה עכשיו, אז אמרתי לו, אתה נוסע אולי אל סבא, אתה תראה את סבא? הוא אמר לי, כן, אני אראה אותו, אני נוסע. זה היה בתשעת הימים, באמצע תשעת הימים. אני נוסע לפני כן כבר, אני רוצה להיות שם. אז נתתי לו ספר. במוצאי תשעה באב, מוצאי תשעה באב, והטלפון שלי מצלצל, מספר לא עניתי. מדבר חיים דרוקמן. הרב אבי, יישר כוח גדול מאוד, אני מאוד מאוד נהנה, ואני שמח, עכשיו אמנם מוצאי תשעה באב, זה היה לא השנה, לפני שנה, עכשיו מוצאי תשעה באב, אבל אני שמח, הביאו לי את הספר הזה, ואני ממש שמח לראות, שיש מי שממשיך את התורה של מורנו ורבנו הרב צבי יהודה, ממשיך ללמד את מורנו ורבנו הרב צבי יהודה, ושתמשיך הלאה, ואני כבר מחכה לכרך הבא. הוא אומר לי, אני מחכה לכרך הבא. לא יש משהו, בכל זאת אני לא... יש גוונים בין התלמידים של הרב צבי יהודה. לא אותו הדבר. אני אקח את הרב דרוקמן, הרב ולדמן, הרב צניה דרורי, הרב יעקב אריאל, הרב זלמן מלמד. הרב צבי יהודה בנה כל אחד כעולם לעצמו והיה בונה אותם. אני שמעתי מכמה מהם היו קובעים עם הרב צבי יהודה פגישה. הרב צבי יהודה לא היה יושב באותם שנים כשהם היו, בזמני כבר היה יושב, אבל בזמנם הרב צבי יהודה היה לומד בעמידה, כל היום בעמידה, לא היה יושב. וכשמדברים איתו, קובעים איתו פגישה, זה בעמידה. אמר הרב זלמן מלמד, אמר לי, היו
יכולים לעמוד 4-5 שעות. 4-5 שעות פגישה אישית עם הרב צבי יהודה, בעמידה. הוא אומר, הוא בן 60-70, ואנחנו בני, הרי אני כבן 70 שנה, והם בני 20 פלוס, לא היה לנו כוח לעמוד, אני הייתי מחפש איזה, הוא אומר לי, זז הצידה, נשען על סטנדר, נשען על משהו. הרב צבי יהודה עומד, לא מרגיש בכלל שהוא עומד. ואברהם עודנו עומד לפני השם. כל הלימוד שלו היה בעמידה. הגמרא אומרת, מי שמת רבן גמליאל, בטל כבוד התורה. שעד אז היו לומדים תורה בעמידה. שמת רבן גמליאל, לא היה תש כוח. הרב צבי יהודה, אחר כך הוא באחרית ימיו מאוד מאוד סבל ברגליים, מאוד, עד שהיו מוכרחים רגל אחת. היה יודע, יש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים, כחוט השערה, דבר, דווקא בדברים שהם זהירים בהם, אז עוד יותר. אבל ככה הרב צבי יהודה בנה אותם, וכל אחד עולם בפני עצמו. אז נגיד, אם ראיתם בספרים במתוך התורה הגואלת, חלק ב' או ג', בהוצאות הראשונות, אז זה שם תמונה של ההתנחלות בשילו. כאילו אחרי, אני סיפרתי לכם על ההתנחלות בשילו, אבל מרדכי שטרנברג שם. ואחר כך היה עלייה, ואחרי זה הייתה עלייה לקרקע. אמרתי לכם, אמר לי תת-אלוף שהיה שם אחד. הוא אמר לי, כן, כן, בטח, פה יקום יישוב, ברור, ברור, פה יקום יישוב, כן, כן, תפסיקו לבלבל את המוח ותלכו מפה כבר, תסתלקו מפה, וזה, ותיקחו אותם כבר, ותעיפו אותם. וזה זלזל ולגלג, כמו השליש שיש שם אצל אלישע. אז ברוך השם, אחרי זה הייתה עלייה לקרקע, עם הרב צבי יהודה, אז מי שם בתמונה? הרב צבי יהודה, לידו הרב ולדמן, הרב דוב ליאור, הרב לוינגר. אלה היו העיקרים. פה יושב יצחק פריד ויקפיד עליי שאני לא מזכיר גם את אבא שלו, הוא לא שם בתמונה, אבל הוא גם היה בגוש אמונים, הרב יוחנן פריד. הרב יוחנן פריד, האמת, היסוד של גוש אמונים, הנה הוא יודע. בבית של הרב דרוקמן. זה היה בבית של הרב דרוקמן, במרכז שפירה. אני לא הייתי שם, אני יודע שככה אומרים, ככה מסופר. הרב דרוקמן מאז שהוא נולד הוא שם, במרכז שפירה. שמה קראו את השם גוש אמונים, אמרו גוש, וזה שמה נקרא גוש אמונים. שהרב צבי יהודה לא כל כך אהב את זה. הרב צבי יהודה התנגד לשם גוש. מה זה גוש? גוש, זה לא גוש. עם ישראל, עם אמונים, שומרי אמונים, שומרי אמונים. מה פתאום גוש, גוש אמונים. אבל אני לא זוכר, אבל זה לא ראיה לכלום. לא ראיה, באמת זה לא ראיה לכלום. אני לא זוכר בפועל את הרב דרוקמן בהתנחלויות. וגם הרב דרוקמן הקים את הישיבה שלו במרכז שפירה, ושם זה עוד לפני, הקים אותה עוד לפני ששת הימים, אז שם זה המקום שלו. לא... אבל היה נוסע תמיד, אבל... זה גוונים, הרב יעקב אריאל, הרב זלמן,
כל אחד, זה מעניין, כל אחד היה מופקד על משהו, וכולם, כמו שכתוב על רב, שהיו לו 10 תלמידים גדולים, כל אחד לקח איזו תכונה מרבם. גם פה, כל אחד לקח תכונה מרבו. הרב דרוקמן, אני חושב, אני לא יודע, אבל כאילו, אני, כשהייתי יושב בשיעורים של הרב צבי יהודה, הייתי רואה ברב צבי יהודה דמות של אברהם אבינו, כמו שהרמב״ם מתאר את אברהם אבינו, שאברהם אבינו הולך ומלמד אמונה ומלמד אמונה ונותן שיעורים ופה ושם אברהם אבינו, ואחר כך היו שואלים אותו שאלות ומשיב ועונה לכל אחד ואחד לפי דעתו. אז ככה הייתי רואה את הרב צבי יהודה, הייתי אומר לעצמי, זה אברהם אבינו של דורנו. בונה בניין האמונה בדור, בונה את בניין האמונה בדור. אני חושב שבמובן הזה, באופן מיוחד, הרב דרוקמן הוא היה ממשיך. ועכשיו שהוא חסר, כתוב הרב חרלאפ, כותב לבנים שלו, אני חושב, לבן שלו, שהרב זצ"ל אמר לו, אחרי פטירת בעל הלשם, שמוכרחים להוסיף עכשיו בלימוד קבלה, כי נחסר תלמיד חכם גדול ועצום בפנימיות התורה, אז מוכרחים להשלים את החסר, וצריכים לקבל על עצמם, להוסיף, ללמוד יותר, פנימיות התורה. אני חושב שנחסר הרב דרוקמן, נחסר אולי גדול מרביצי תורת האמונה, לימוד האמונה בדור. זה אומר שצריך להוסיף בלימוד אמונה. הנה, הוא יזם את תורות התשובה, אולי אפילו לעשות לימוד עכשיו של אורות התשובה באופן מיוחד לעילוי נשמתו, רוממות והמשך מפעל נשמתו בדור. הרב דרוקמן היה אור גדול מאוד, מאור גדול, המאור הגדול לממשלת היום. לא סתם שנפטר בזאת חנוכה, שכל המנורה הדליקו כולם את הנרות, כל הנרות דולקים, כל 8 הנרות. הרב דרוקמן זה אור גדול, ואולי מן הראוי ללמוד אורות התשובה, להוסיף חברותות, לימוד באורות התשובה. מותר ללמוד לא רק באלו, אורות התשובה זה ספר לכל השנה. ויהיה עילוי, עילוי לנשמתו הגדולה, שתמשיך הלאה להאיר בתוכנו, כאן בעולם הזה, בתוך כלל ישראל. ואם אנחנו נתרומם עם הגדלות והאור הגדול של אורות התשובה, אין ספק שזה ישפיע על כל עם ישראל, לרומם את כל עם ישראל, לעלות כל עם ישראל לגאולה שלמה ברחמים.